לפעמים בשיחות נפש עם אנשים, אנחנו שומעים מדי פעם שאנשים אומרים, יש לי שאיפות, יש לי חלומות, אבל אני מרגיש שאני תקוע. אני מרגיש כמו נער שמנסה לזרום, אך הוא נתקל בסכר שלא נותן לו לעבור. התחושה הזאת של תקיעות יוצרת תחושה של תסכול עמוק. אני רואה מצד אחד את הפוטנציאל שלי, את האפשרויות שאני יכול לממש אותן, אבל אני מרגיש שאני תקוע במקום. זה כמו ללכת בשדה מוקשים שכל צעד עלול, חס ושלום, לעשות דברים לא טובים. ויש לי פחדים וחסמים שאני לא מצליח להבין לגמרי. ולעיתים, זה נראה לי כמו חבלים בלתי נראים שקושרים לי את הידיים והרגליים. אני רוצה לפרוץ את המחסומים האלה, להשתחרר, ואני לא יודע מאיפה אני מתחיל בכלל. אני מחפש את המפתח שייתן לי לפתוח את הדלתות האלה, אבל אני לא מוצא ואני מחפש בתקווה שיום אחד אני אצליח, וזה לא בא, וזה לא בא. מישהו אמר לי שאני כמו דמות בתיאטרון שנאבקת לשחק תפקיד שאין לו מושג מה הטקסט שלו, מה הסיפור שלו בכלל שהוא צריך לספר. וזה כואב הלב שאנשים מרגישים שהם תמיד נמצאים אחורנית, כמו דף חלק שמחכה למילים שלא באות בכדי לכתוב אותם על הדף הזה. אולי אני פשוט לא מתאים לחיים האלה. מה עושים? מה עושים שאני מרגיש כמו בספינה קטנה בלב אוקיינוס, שאני לא יודע לאיפה אני נוסע? איך יוצאים מהמצב הזה? איך פתאום מגלים את הדרך שלי בחיים? ובעצם להתבונן מה המקור של המחסומים האלה, מאיפה זה בא לי בעצם. אז בואו נראה היום שתי הלכות שקשורות בפרשת השבוע, ומזה נפתח לנו אור חדש לכל המצב הזה. בפרשת השבוע, פרשת מטות אומרת התורה, וידבר השם אל ראשי המטות, והשם אומר להם ציווי שיש לבן אדם כוח עצום. איש כעידו נדר להשם, או יישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אומרת התורה, יש לנו, לכל אחד מאיתנו, כוח עצום. כוח לעשות איסורים. אני יכול לקחת לחם, שהוא בעצם מותר, ועל ידי נדר אני הופך אותו לבשר חזיר שאסור לי לאכול אותו. ולא ניכנס עכשיו לפרטים איך עושים את הנדר הזה, אבל יש מושג כזה של נדר. בדרך כלל, למה אנשים משתמשים עם זה? אז יש בשני צורות. בואו נראה צורה ראשונה, בן אדם שהוא מרגיש איזו חולשה מסוימת. יש לו, נגיד, הוא מוצא את עצמו נאבק עם משיכה לאלכוהול. או הוא משובד לאכילה מופרזת או לכל דבר אחר. יש לו איזה משיכת הלב לדבר שלילי, והוא מרגיש שחס שלום הוא לא יכול לשלוט על זה. אז מה הוא עושה? הוא מחליט אני עושה נדר. אני עושה לעצמי את הנדר שאני לא נוגע באלכוהול. והאלכוהול הזה נהיה אצלי כמו בשר חזיר. מה עושה הנדר הזה? זה אמצעי רוחני שעוצר אותי להתקרב לאותו דבר שבעצם הוא מותר, אבל אני מפחד שמהדבר הזה אני אגיע לדברים שליליים. זה הדבר המותר הזה, יסחוב אותי לדברים שזה ממש איסור הלכתי. אותו יכולת שהשם נתן לנו לעשות איסור, זה כוח עצום שיש לבן אדם. וזה יכול להשתמש עם זה להפעיל שליטה פנימית על החיים שלו. זה יכול להיות אמצעי להתמודד עם חולשות מסוימות שיש לבן אדם. וככה הוא יכול לרומם את עצמו ולקבל מקום נעלה יותר. אבל יש פה דבר מאוד מעניין. האם נדר זה דבר טוב או לא טוב? אז מצד אחד, איך שכתוב, נדרים, סייג לפרישות. זאת אומרת שנדר הוא בעצם דבר מאוד טוב. מצד שני כתוב, לא דייך מה שאסרה לך תורה, אלא שאתה מבקש לאסור עליך דברים אחרים. זאת אומרת, יש כאן שתי מושגים. פה אתה אומר שזה סייג לפרישות, ופה אתה אומר לא מספיק לך. איך אני מסתדר עם הסתירה הזאת? אז רב מסביר דבר מאוד מאוד מעניין. רב אומר, אין סתירה, זה תלוי במהותו של הנודר. יש אנשים שזקוקים לנדרים, ובשבילם נדר הוא דבר חיובי. הנדר מהווה כלי להתרחקות מהרע, ולהגביר את הקדושה שבו. לעומת זאת, יש אנשים שלא זקוקים לנדרים. הם כבר במצב מסוים שהוא יכול להתמודד עם זה. זאת אומרת, אדם שמצוי בדרגה רוחנית נמוכה יחסית, הוא צריך להיזהר אפילו בדברים המותרים. גם הדברים המותרים שהם לא אסורים יכולים למשוך אותו לעשות דברים אסורים. ובשלב מסוים הוא יכול לרדת מהשביל הנכון למקומות לא טובים. בכדי לעצור את עצמו הוא עושה נדר. אבל לעומת זאת, יש אנשים שמצויים בדרגה רוחנית יותר גבוהה. יש בהם עוצמה יותר. הם לא חוששים שמדברים מותרים הם יימשכו לדברים שליליים, יש להם מספיק ביטחון פנימי ויכולת להתמודד עם אתגרים בצורה טובה. במדרגה הזאת אדם כבר לא זקוק להקפיד על הגבלות נוספות. מעבר למה שאמרה התורה. למה? מכיוון שבעצם התורה אמרה מה אסור ואת מה מותר, ואם אתה יכול להתמודד עם הדברים האסורים, אתה לא צריך את הנדרים. אתה צריך את השיקול דעת מה מותר לך ומה אסור לך. ולפי זה נבין עוד גמרא מעניינת מאוד. אומרת הגמרא, רבי נתן אומר, הנודר כאילו בנה במה והמקיימו, מי שמקיים את הנדר, כאילו מקריב על הבמה קורבן. מה זה הבמה הזאת? אז בקיצור, בקיצור, כשבני ישראל נכנסו לארץ, לפני שבנו את בית המקדש, היה מותר לעשות במות מקומיות. עשו במק... במקומות במות, ושם הקריבו קורבנות. מכיוון שעוד לא היה את בית המקדש. אז באה הגמרא ואומרת, מי שעושה נדר כמו שעושה במה. עכשיו, בזמן שנבנה בית המקדש, או בזמן מקדש השילו, כבר היה אסור לה להקריב על הבמות. רק עד שלא היה, היה מותר. מה הקשר של במה לנדר? אומר המהר"ל דבר נפלא. שבן אדם בונה במה, מה הפירוש? הוא פורש מן הכלל. יש לנו את כלל ישראל שהשם אמר לו מה אסור ומה מותר, והוא מחליט לאסור על עצמו דברים שבעצם מותרים לכל עם ישראל. הוא אוסר על עצמו את היין, אבל לכל, ה... לכל העולם, לכל העם, כן מותר לשתות יין. אז הוא מוציא את עצמו מן הכלל, לכן זה נחשב כאילו בונה במה. המה... המהות של איסור הבמות אחרי שיש בית המקדש, אל תפרוש מן הציבור. יש עבודה כללית שעשו בבית המקדש, אל תעשה לך עבודת השם מיוחדת בשבילך. לכן במה דומה לנדר, שהוא רוצה לבנות לעצמו עולם אישי, ולא כמו שכל עם ישראל עושה. לכן אפשר להבין עוד יותר למה התורה אומרת מותר לעשות נדרים, מכיוון שבמה זה לא היה עבודה זרה, היה זמן שהיה צריך לעשות במות, זה היה אמצעי לעבוד את השם. אז כמו שבבמה יש מצב שמותר לעשות את הבמה, אותו דבר בנדר יש מצבים שבן אדם כן יכול לעשות את הנדר. לאחרי שנבנה ‫שלא היה אסור, אחרי שנחרב שלא עוד פעם מותר. אז אותו דבר זה מצב שמותר ויש מצב שאסור. וכאן הדמיון של במה לנדר. יש אנשים ויש זמנים מסוימים שמותר, יש, <laughs> יש עוד זמנים שאסורים. למה? השם רוצה שתוכל להתמודד אם אתה יכול להתמודד. אבל יש פה עוד ביור. מה קשור נדר לבמה? וזה הסוג השני של נדרים. למה אנשים נותני, נ, עושים את הנדרים לפעמים? בגלל שהיה לו איזה קונפליקט עם איזה בן אדם. היה לו כעס על סיטואציה מסוימת, סכסוך. ואז מישהו מחליט, אני לבית המסוים הזה, לבן אדם הזה, אני לא יושב לאכול איתו. האוכל שלו עליי אסור, אני עושה נדר. הנדר הזה נראה לנו כאילו הוא גדר של קדושה. אני עוצר את עצמי, אבל שנפתח את זה, נראה את הפנימיות של הדבר. מה המשמעות האמיתית של הפעולה הזאת שאני הסתכסכתי עם מישהו, כעסתי ואני עושה נדר? הנדר בעצם זה במה שמה אני מקריב עליה? את הכבוד העצמי שלי, את הכעס שלי, את העלבון שלי. את מה שפגעו בי, מה שלא קיבלתי, מה שרציתי. במקום להיות כלי לקדושה הנדר, פה הנדר נהפך למעין עבודה זרה של ההרגשות שלנו, ההרגשות השליליות של כעס וגאווה. וכמו אז, גם היום אנשים יכולים חס ושלום להקריב על הבמות האלה, להקריב את הקורבנות שבעצם זה כעס אישי ושיקולים, פסולים לגמרי. ולכן יש עניין להרחיק את הנדרים האלה. למה? מכיוון שזה כמו במה, אני עושה, אני עושה מעצמי במה. אני עושה מכל ההרגשות שלי במה. לכן אומרת התורה, ברגע שעשית נדר, כמו את הבמה היו צריכים בשלב מסוים לשבור, גם כאן לך לבטל את הנדר. להפר את הנדר. אנחנו מנצנים, שוברים את הבמה הזאת שבנינו ומשתחררים. אבל יש פה נדר שהוא דרך לא רק להימנע, זה מזבח אישי שאתה מקריב עליו את הרגשות שלך. וזה אסור לעשות. לכן אני אומר שזה כמו הבמה. נראה לך כמו שזה קדוש, אבל באמת יש בזה המון אגו. היפך הקדושה יש פה, זה אותו דבר שלילי, ממש שלילי, זה סוג של עבודה זרה פנימית שאנחנו נכנסים בה בלי שאני מודע בכלל שיש לי את ההרגשה הזאת. לכן אני צריך מיד לפרק את אותו במה לגמרי לגמרי. ולכן, אם יש לי נדר מצד הרגשות שליליות, אני צריך לשבור את הנדר הזה. אבל עכשיו בואו נעבור לעוד נדר, שזה בעצם הנקודה שדיברנו בהתחלת השיעור. יש נדרים שבן אדם מודע להם, הוא עושה את הנדר, אני, אני אוסר עליי לאכול את המאכל הזה, אני אוסר עליי לאכול את האוכל של אותו בן אדם פלוני אלמוני. אבל יש עוד סוג של נדרים, נדרים שאנחנו נודרים בינינו לבין עצמנו. בתת-הכרה שלנו. אנחנו אפילו לא מודעים לנדר שאני עושה. הרבה אנשים מאיתנו חוו חוויות בחיים שאיבדו את האמונה בעצמם. לפעמים הבן אדם סבל סבל, סבל של כאב רב, ואז הוא פתאום הרגיש שהוא צריך להדחיק את ההרגשות שלו. יש אנשים שבגלל כל מיני דברים שהם עברו איבדו אמון באחרים, הוא לא מסוגל להאמין בחתונה, להאמין, לה... הוא, הוא, הוא לא מסוגל לזה. יש אנשים שלא קיבלו מספיק חום והם מתקשים להביע חיבה. היה לנו פה אחד מה... בעיר שהבן אמר לי, אימא שלי מעולם לא חיבקה אותי, מעולם לא חיבקה אותי, מעולם לא נשקע אותי. זה נורא לא כאב לי, מפני שזה עשה לו הרבה בעיות בחיים. אז נכנסנו לשיחה עם האימא, והיא מספרת לנו ככה אני הייתי ברוסיה והייתי בבית יתומים מעולם לא קיבלתי חיבוק מעולם לא קיבלתי נשיקה אני לא מסוגלת לעשות את זה, אני לא מסוגלת לעשות את זה לכן יש אנשים מסוימים שבאיזשהו מקום עושים לעצמם נדר בלתי מודע, אותו אישה, עד שדיברנו, היא לא קלטה בכלל שיש לה בעיה עם זה. זה החיים, זה, ו... ואין אפשרות אחרת. אין אצלה בראש מושג של חיבוק או לה... לה... להעניק אהבה, מכיוון שהיא לא ראתה את זה. מכיוון שהחליטה שהיא, שהיא... שהיא... שהיא לא מסוגלת לעשות את זה. זה הנדרים שאנחנו עושים לעצמנו שהם מגבילים אותנו. משאירים אותנו כלואים ומנותקים. עכשיו באה השאלה הגדולה, מה העצה? מה העצה לבן אדם שמתמודד עם כל מיני אתגרים, שהוא מרגיש באמת ובתוך תוכו שהוא לא מסוגל לעשות דברים מסוימים? שיש לו מחסומים שעוצרים אותו והוא קשור עם דברים שליליים, וגם שהוא רוצה להתגבר, הוא לא מסוגל, הוא לא מסוגל לפתוח, את, לפרק את המחסומים האלה. ואתם יודעים, היום כבר עשו כמה וכמה מחקרים מאוד מעניינים. למשל, לקחו קבוצה של קופים, הכניסו אותם לכלוב עם סולם, יש בננות בראש הסולם. אבל בכל פעם שקוף ניסה לטפס על הסולם להגיע לבננות, כל הקופים בכלוב קיבלו מקלחת קרה, כמו עונש כזה. לאחר זמן הקופים הפסיקו לנסות להגיע לבננות. ואז הוציאו קוף אחד והכניסו קוף חדש. ולאט לאט הוציאו את כל הקופים והכניסו עוד קוף חדש. כל קוף חדש שניסה לטפס על הסולם, כל הקופים האחרים תפסו אותו, החזיקו אותו, שהוא לא יעשה את זה. כל הקופים אפילו לא ידעו שמקבלים מקלחת קרה. זה היה בקופים הישנים. אבל ככה זה נהיה התרבות בקבוצה הזאת. ככה זה נהיה המציאות בחיים שלהם. כמו שיש שמש, כאן על הסולם לא עולים. בלי לדעת בכלל למה. כמה כואב הלב שלעיתים קרובות אנחנו חיים כמו הקופים האלה. שבאיזשהו מקום הם האמינו שהם לא מסוגלים לעלות בסולם. ולמות, ולמרות שכל הכבלים שלהם זה אשליה. כמה מאיתנו חושבים שלא מסוגלים לעשות משהו רק כי נכשלנו בעבר? רק כי מישהו לעג לנו על משהו? או שחשבנו שנכשלנו. כמה מאיתנו לא מסוגלים לשחרר את עצמנו מהכבלים של פחד, של חוסר ביטחון, של מחשבות שליליות, ובזה הם לא ממש... ממשים את... את הפוטנציאל שלהם, החיים שלהם הם כאילו הם בשבי. אם היינו רק מנסים לשחרר את עצמנו מעט, היינו מגלים שכל החבלים והשרשרות שמחזיקים אותנו חלשים, זה רק נדמה לנו. וכאן באה השאלה האישית שכל אחד צריך לשאול את עצמו. האם אני מסוגל לצאת מעצמי לכמה דקות ולהסתכל על עצמי מהצד כמו איש זר שמסתכל עליי ולראות מהצד ולהתעמק ולהיות רגיש מהם מה המכשולים הגדולים ביותר בחיים שלי ושלך ושלה מה מעכב אותנו שנהיה מה שאנחנו באמת שנהיה מה שאנחנו יכולים להיות וזה מאוד קשה לעמוד בצד ולראות שמחסומים שונים הם בעצם יצירה שאנחנו יוצרים בעצמנו, לעצמנו. אבל כבר אנחנו כולנו מכירים את הכלל הגדול, אין חבוש מתיר את עצמו. אומרת הגמרא, בן אדם שהוא קשור וחבוש, הוא לא יכול להתיר את עצמו. הוא צריך מישהו מבחוץ. ואותו דבר גם עם הילדים שלנו. הרבה הורים רואים את הילדים שלהם שהם לכודים בדמיונות ואומרים להם תצאו מזה, תתאפס על עצמך, תתחיל לחיות חיים נורמליים כמו אחרים. למה אתה פוחד? למה אתה מפחד? למה אתה לא עושה את זה? האם זה עוזר? האם זה משפיע? הילד שלנו לא רוצה לצאת? הוא לא רוצה לצאת מהמצב... הוא רוצה לצאת. אבל הוא לא שמח אף פעם במצב הזה, אבל הוא תקוע שם, זו ההרגשה שלו. שלו. חס ושלום, ילד נכה, אתה אומר לו, ללכת. איך אני יכול, אני לא יכול ללכת, לא מסוגל. אצלו חס שלום הוא מרגיש מעין נכה. וכאשר אנחנו אומרים לו, צא, תהיה עצמך, זה, זה סתם פנטזיה, זה יכול לגרום לו יותר צער. זה מעמיק בו את התחושה של בדידות וכאב, לא מבינים אותי. לא מרגישים מה שאני עובר בכלל. וזה מה שאמרנו, אין חבוש מתיר את עצמו. אתה לא יכול להגיד לו, אתה תצא, אתה תצא, אתה תצא. הוא לא רואה את המציאות האחרת, הוא חי בתוך המציאות האחרת. אז מה עושים? מה, נשאר תקועים ככה? אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו, השם שם אותנו מצב כזה, יש תמיד פתרון. אז בואו, נלמד היום ביאור, ביאו שכמה מילים שבלטני, המייסד חסידות ח, חב"ד, כותב לנו את המפתח, איך להתיר ולשבור את המחסומים והנדרים שאנחנו עשינו לעצמנו. אבל בואו לפני זה נקדים עוד שאלה, שזה בעצם, זה אותו שאלה בעצם. אנחנו כולנו מכירים שהיום הכי קדוש בשנה זה יום כיפור. וכולנו היינו בבית הכנסת והתרגשנו. כששואלים ו... בן אדם מתי זה השיא של יום כיפור, מתי זמן שכל הבית כנסת מלא, צפוף, אנשים מתרגשים, באים אנשים שכל השנה אתה לא רואה אותם. אז יש שני תפילות, אחת זה תפילת כל נדרי, בית כנסת מלא, ובאים אנשים שכל השנה הם לא פתחו סידור אפילו ביורצייט חס ושלום אם יש לו הוא לא בא. ובתפילת נעילה. וכולם בכל נדרי באים עם בגדי לבן בלי נעלי עור וכולי וכולי. יש בזה התכנסות רוחנית כולם מרגישים משהו. ואז מתחילים להגיד את התפילה שכולנו מכירים כל נדרי ושרי, ואומרים את כל התפילה, וכולם ביחד אומרים. איזה רגש של קדושה יש אז? איזה רגש של היטהרות יש אז? ואז אנחנו אומרים, נדרה נא לא נדרה ושבועה נא לא שבועי, אומרים אני רוצה להפר את הנדרים. את כל הנדרים ואת כל השבועות ואת כל החרמות אני רוצה להפר. כאן באה השאלה הגדולה, שאני בטוח שכל אחד מאיתנו עלה לו את זה בראש. מה יש בתפילה הזאת, בהתרת נדרים הזאת, שכל כך הרבה אנשים מתרגשים? וזה הופך לרגע כל כך משמעותי בחיים שלהם. ובכלל, מה שייך התרת נדרים ליום כיפור? יום כיפור זה זמן של תשובה, זמן של סליחה, זמן של מחילה, זמן של החלטות טובות. זה השיא של יום כיפור, התרת נדרים. עוד יותר, הרי בערב ראש השנה גם נוהגים לעשות התרת נדרים. אז מה אני צריך לעשות עכשיו עוד פעם? בשביל מה אני צריך עוד פעם לחזור על זה? התרת נדרים, אני יכול לקחת שלושה, עשרה אנשים לעשות התרת נדרים. מה העומק בזה? מה זה קשור ליום כיפור, ריבונו שלמה? אם זה רק תשובה שמסיתי נדר, יש לנו לכאורה דברים יותר בעייתיים שעליהם צריכים לעשות תשובה. ובא בעל התניא ומסביר הסבר נפלא. ביום כיפור אנחנו רוצים להתחיל דף חדש בחיים. רוצים לנקות את כל העבר שלנו. אז דבר ראשון אנחנו רוצים להפר ולבטל את כל הנדרים הפנימיים, את אותם הנדרים שעשינו לעצמנו במודע או שלא במודע. את אותם ההחלטות שהחלטנו אני לא מסוגל, אני לא יכול לעשות את זה, זה לא אני, זה לא בשבילי. את אותם הדברים שנותנים לי הרגשה של חוסר יכולת של מגבלה אישית שאני תקוע, שאני לא יכול לזוז. אני רוצה להפר את אותם נדרים פנימיים שלעיתים אני לא מרגיש אותם, אבל הם עוצרים ומעכבים את ההתקדמות שלנו, את הצמיחה שלנו, את ההתפתחות בחיים שלנו. יום כיפור זה הצורך העמוק שיש לנו לעקור ולבטל את כל השרשרות והקשרים. שקושרים אותנו לדברים לא טובים, עוצרים אותנו. ודווקא ביום כיפור זה הזמן של כל נדרי לשבור את זה, לבטל את זה. עכשיו הבאה השאלה גדולה, איך עושים את זה? איך משתחררים מהקשרים והמחסומים הפנימיים האלה? איך יכולים באמת להתחיל מחדש בחיים מלאי חופש ושפע? ואמרנו שאין חבוש מתיר את עצמו. אומר בעל התניא, בואו נלמד את פרשת השבוע. בפרשת השבוע, כמו שאמרנו, התורה מספרת על עניין של נדרים, והתורה ממשיכה עוד הלכה מעניינת. שאם הבת עושה נדר, האבא יכול להפר את הנדר. אם האישה עושה נדר, לבעל יש זכות להפר את הנדר. ולא ניכנס עכשיו לפרטים ההלכתיים של זה, איזה גיל הבת צריכה להיות, ואם הם אחרי אירוסים או נישואים. אבל באה התורה ואומרת, ושמע אביה את נדרה, ושרה אשר אסרה על נפשה, והחריש לה אביה, וקמו נדריה, אם הוא שתק, קמו. אבל אם הניע אביה אותה, בזמן, ביום שמו, כל נדריה ועשריה אשר עשה על נפשה לא יקום. והשם יסלח לה כי הניע אביה אותה. וגם בעל יכול להפר את הנדרים של אשתו. דיברנו כמה פעמים שהתורה זה לא רק ספר של חוקים, משפטים, מצוות עשה ולא תעשה. בכל דבר בתורה יש משמעות עמוקה ורוויה ברגש עצום. בכל הלכה בתורה זה לא רק נוגע לפסיקה ההלכתית, זה גם פסיקה למצב הנפשי שלנו, לחוויות האישיות שכל אחד מאיתנו עובר בחייו היומיים. בכל מצווה יש סיפור. בכל מצווה יש סיפור ורובד פנימי שמאיר את ההתמודדות שלנו בחיים שלנו. אומר בעלתני, הפרת הנעדרים של האבא שהוא מפר לבת, או שהבעל מפר אל אשתו, זה לא רק עניין ההלכה, זה נותן לנו את הסוד, את המפתח, לשחרר חסימות פנימיות, לשחרר נעדרים פנימיים. ולהתעלות מעל המגבלות שהצרנו לעצמנו. אומר בעל התניא, מי זה האבא הזה? לא האבא הפיזי, האבא הרוחני. מי זה הבעל הזה? זה לא האבא הפיזי, הבעל הרוחני. מי זה האבא והבעל הרוחני שהם יכולים להתיר, לשבור, לפרוץ את הכבלים שאנחנו יצר, יצרנו לעצמנו? אבא זה עניין של אהבה, אומר. בעל התניא. איך כתוב? כי נער ישראל ואוהביהו. השם אומר לעם ישראל, אני אוהב אותם. למה הם הבנים שלי? בניי הם. וכתוב, ובחבלי אדם הם שכם בעוותות אהבה. אני סוחב אותם באהבה. ואנחנו אומרים בתפילה, באותם ימים הנוראים, אם כבנים רחמנו, כרחם אבל בנים. תרחם עלינו כמו בן. כמו שאבא מרחם על הבן, למה הוא אוהב אותו? וכמו שאומרת התורה, אשר נשאך השם אלוקיך כאשר אשא איש את בנו. הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו על הכתפיים שלי. אומר בעל התניא, אהבת אב יכולה לשחרר אותנו מהנדרים הפסיכולוגיים שקובלים אותנו. שהאבא מראה לבן שהוא אוהב אותו, שהוא מאמין בו, שהוא רוצה להיות איתו. זה נותן לילד תחושת ערך אינסופית. האהבה הזאת מאפשרת לך לגלות את הנשמה שלך, את החלק אלוקה שלך. ופתאום אתה מגלה שהנשמה שלך יותר חזקה מכל הטראומות שעברת בחיים, מכל הכאב שאתה סובל, ושאתה מעולם לא תהיה מוגדר על, על ידי הטראומה שעברת, על ידי הכאב שעברת, על ידי הביזיון שעברת, על ידי הכישלון שנפלת, על ידי זה שצחקו ממך. אתה מוגדר במהות שלך, במהות האמיתית שאתה חלק אלוקה לא ממעלה משהו. אנשים רוצים להשתפר, כל אחד רוצה לגדול. אבל אתה צריך לקבל את האמונה הזאת שאתה יכול. את האמונה הזאת שאתה מקבל מהאהבה של אבא. הדרך היחידה שאנחנו מראים להם שאנחנו מאמינים בהם. שאנחנו נותנים להם להרגיש שלעולם לעולם. אתה אף פעם לא מקרה אבוד. ואתה יכול לראות את עצמך בעל ערך אינסופי חלק ‫אלוקם ימר ממש. כדי לשחרר את הילדים שלנו מההגבלות שלהם, ‫מהנדרים הפנימיים שלהם, המחסומים שלהם, אנחנו צריכים לתת להם אמון. אנחנו יודעים שעשו פעם בדיקה, שמו נשר בתוך כלוב. כשהוא היה ילד קטן, וההורים לא היו שם, הוא לא ידע מעולם שאפשר לצאת מאחור. הוא גדל, היה לו כ... כ... כנפיים גדולים, אבל הוא לא ידע שאפשר לצאת מאחור. הוא לא יצא. גם אם אני אצעק עליו, זה לא יעזור שום דבר. אני צריך לתת לו אהבה ואמון, ואז הוא פותח את הכנפיים. ואז הוא פורח ומשגשג. אומר בעל התניאק דבר נורא מרגש. ביום כיפור מתגלה אהבה עצומה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. כי ביום הזה יכפר עליכם. עיצומו של יום מכפר ביום הכיפורים אשר מביט על כל יהודי נקי. אנחנו לובשים בגדי לבן. כמו מלאכים. אנחנו יודעים שהשטן לא שולט, לא שולט ביום כיפור. אומר אדמו את הזקן, אתה שואל, איך אתה יכול לעשות כל נדרי ועשרי? איך אתה יכול לנתק את כל הנדרים הפנימיים שלך? דווקא ביום כיפור. דווקא ביום כיפור שאתה מתבונן, את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליך, בכל מצב שלא תהיה. זה שובר את הנדרים שאתה עשית לעצמך. וכשבן אדם מתבונן, אני נשמה אלוקית, ואני מרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא, את הייחודיות, הוא משחרר את כל הנדרים. וזה המסר הנפלא של יום כיפור. וזה המסר הנפלא של היהדות. כל אדם נברא בצלם אלוקים, עם נשמה תורה שלא נפגמת אף פעם. עם האמונה באהבת השם אנחנו יכולים לשחרר את עצמנו ולחיות חיים מלאים ועם המון משמעת. יש כזה סיפור שפעם אחת האימא שלחה את הבן שלה לפית ספר וירד גשם גשם שלג רוחות סערה והאימא עומדת בחלון, הוא צריך כבר לחזור, כבר אבא אחרי צהריים והיא רואה את הילד המתוק שלה עומד, בגש, הולך בגשם וברוחות רטוב מכף רגל הדרוש. אבל הוא הולך, מחייך. הוא הולך הליכה כזאת של ריקוד כזה. ומדי פעם שיש ברק, הוא מרים את העיניים ומחייך. בא הביתה ואימא מיד מורידה לו את כל הבגדים, שמה מגבות, מייבשת אותו, שם אותו ליד התנור. ואז אם הוא אומר, תגיד לי, איך אתה הלכת בגשם הזה, בקור הזה, ואתה מחייך, רוקד לך? הוא אומר, אמא, אני לא מבין. את אמרת לי. כל החיים תזכור שהקדוש ברוך הוא ‫מחזיק אותך את ביד. אתה לא רואה אותו, אולי, אבל אתה יכול להרגיש, להרגיש את ההשגחה הפרטית. ולכן אני מחייך, ואני לא מפחד, לא מהרוחות ולא מהגשם. אומרת אמא, אבל רגע, אבל מה מדי פעם שהיה ברק חייכתה? אמא, הקדוש ברוך הוא מצלם, מצלם אותי, אני מחייך. אני שוחחנו עם איזה איש מבוגר מאוד, הוא היום חי בארצות הברית. הוא היה במסעות בסוף השואה, בסוף השואה, שלקחו אותם קילומטרים, קילומטרים, והרבה נהרגו שם. הוא היה בחור צעיר, נדמה לי בן 16. ואז הוא אומר, היה לי אפיסת כוחות לגמרי. וכבר חשבת אני נופל, והנאצים אר שימם כל מי שנפל, ‫מיד הרגו אותו למקום. אבל פתאום נזכרתי. אבא שלי בשבת, כששרנו ורקדנו, תמיד אבא שלי אמר לי, תזכור דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא תמיד איתך, תמיד עומד על ידך. וזה נתן לי את הכוח. והלכתי עוד ועוד, וברוך השם אני פה. כל השנה כשאנחנו נתבונן על האהבה של הקדוש ברוך הוא, לאמון, למה הוא ברא אותנו? אם הוא לא מאמין בנו, למה הוא ברא אותנו? לא שולחים חייל קטן למלחמה הגדולה. אם השם שלח אותנו פה, יש לנו את האמון שלו, את האהבה שלו. ואז פתאום אתה מפר ומבטל את כל ההגבלות. את כל ההגבלות שאנחנו שמנו על עצמנו, שאתה מתבונן, אם יש לי הגבלות, אז מה אני עושה פה? יש אולי הגבלות אובייקטיביות, אבל לא שאני עוצר אותן, לא שאני עושה אותן. ואז פתאום כל החסימות שהיה נראה פעם, שזה אי אפשר לעבור, זה אני לא מסוגל, זה אני אפול פה, זה לא יעבור. פתאום אתה רואה שהכל נמס כמו מים. והידיעה הזאת נותנת לנו את תחושת הביטחון, את הקשר לקדוש ברוך הוא, את אותו ההרגשה שאני תקוע, מתחלפת בתחושה של זרימה כמו מים זה אומר. ואני רואה אור חדש, ואותו האור האלוקי חודר לי לכל הפינות של החיים, מאיר גם במקומות החשוכים ומפורר את הפחדים והספקות, והחסימות נפתחות, וכאילו כל הכבלים נושרים, נופלים מאיתנו. זה אנחנו לומדים מפרשת השבוע, תרגיש את האבא, תרגיש את האהבה של אבא, את הקשר של הקדוש ברוך הוא אלינו. אנחנו יודעים שכל יום שישי שבאים הביתה שרים אשת חיל מי ימצא. כל המזמור הזה להגיד את כל המעלות הנפלאות שיש לאישה. ותראו דבר מעניין. הפסוק השני, בהתחלה מתחילים, אשת חי אל מי ימצא ורחוק, מפנינים יכרע. להשטחה יש המון פנינים, המון פנימים. אתה צריך לגלות אותם, לחפור, להוציא אותם, להאמין בהם שהם נמצאים. הפסוק הבא, בטח בא לב בעלה ושאלה לא יחסר. מה זה קשור? כל המזמור מדבר רק על האישה, פתאום אומרים בטח בא לב בעלה. מה, מה, מה אתה מכניס פה את הבעל שלה? זה פרק על האישה, אל תערבב פה דברים. העומק יש פה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אשת חיל מי ימצא? ורחוק מפנינים ימכה, איך תמצא את המכרה הזה של הפנינים? אתה יודע איך? בטח בא לבעלה. שיהיה לך את הביטחון בה, שתסתכל על המעלות שלה. שתראה את הפנינים שיש בה. בטח בא לב בעלה האמונה שיש בך. האמונה שיש בך, באשתך, ביטחון. ושלה לא יחסר, אז פתאום תראה, הכל מתגלה. אין חבוש מתיר את עצמו. אבל כשאתה מקבל עוצמות מאנשים אחרים, כשאתה מקבל את הכוחות הנפלאים, זה הדרך שאתה משתחרר מהכל. ולא חשוב מה שעברת ומה שאתה סוחב, הערך שלך תמיד הוא אינסופי ובלתי מעורער לעולם. תמיד אנחנו יכולים לקחת את הכוחות האלה מיום כיפור, וכל שנה ושנה להתבונן באבא, באהבה של אבא שיש בי. לפעמים אנחנו צריכים לסגור את העיניים ולומר, מודה אני לפניך מלך וקיים. שהחזרת בי נשמתי וחמלה רבה אמונתך. ולומר, אלוקיי נשמה שנתת בי טהריי, ואתה משמרה כי בי תמיד היא נשארת, מה שאני לא אעשה היא נשארת. וזה מוחק את כל ההגבלות שמנעו אותנו לפרוח. אנחנו פתאום מרגישים את התמימות והקדושה שיש בנו, ואנחנו יכולים להרגיש את, ה, את הצמיחה ואת האפשרויות הנפלאות שיש לנו, ואת הערך העצמי שיש לנו לחיות חיים מלאים עם המון משמעות וערך, ושנזכה בקרוב ממש ‫לביאת משיח צדקנו.